למעלה ממיליון ילדים חיים מתחת לקו העוני. כל תלמיד חמישי רעב. ילדים רעבים מגיעים מדי בוקר לבית הספר ללא כריך כי אין באפשרותם, או פשוט לא מגיעים לבית הספר. ילדים רעבים חווים תסכול גדול, עצבות, חוסר ביטחון בסיסי, ומרוכזים בעיקר בהישרדות הפיזית שלהם. הרעב גורר חוסר יכולת להתרכז בלימודים, או בכל דבר אחר שאינו מזון. ילדים רעבים עייפים יותר, או לחילופין, תזזיתיים יותר, והרעב שלהם עלול להתפרש כהפרעה, במידה והמורה אינה חשופה למידע הזה. מטרת המיזם שלנו, כריך למי ששכח, היא לדאוג לילדים שבאופן קבוע שוכחים להביא איתם אוכל לבית הספר. המיזם הוא מיזם התנדבותי, שבמסגרתו מוצבת סלסלה בעמדת השומר, ובה הורים וילדיהם המעוניינים לתרום מניחים כריכים או פרי. ילד שאין לו ארוחת 10 יכול לקחת מהסלסלה כריך או פרי. גם המורה יכול לעשות זאת. לאחר מכן ולאורך היום, הסלסלה המלאה מונחת בחדר המורים. הילד מרגיש שווה בין שווים, ויכול להתרכז ולמצות את היכולות שלו. ילד שיודע שצרכיו הפיזיים מובטחים, פנוי רגשית ללמידה ולהישגים טובים יותר. שילחו עם הילד, כריך אחד לילד, כריך אחד לסלסלה, וכולנו נרוויח חברה טובה יותר. ילד שמקבל הזנה קבועה הוא ילד רגוע יותר, שמסוגל לפתח קשרים חברתיים טובים המבוססים על ביטחון בסיסי. כולנו רוצים שדור העתיד יהיה שמח, מסופק, בטוח בעצמו, פנוי רגשית ופיזית לממש את מלוא הפוטנציאל שלו. אנחנו בעד פשטות. מהיום מכינים בבוקר כריך אחד לילד וכריך אחד לסלסלה. אפשר גם פרי. מהיום שולחים את הילד עם כריך נוסף לסלסלה. כריך למי ששכח.